טוב, קודם כל שוקי, איך אתה מסביר את ההפסד שלכם מול אום אל-פחם? אני מסביר את ההפסד שלנו, אני חושב ראשון שיחקנו טוב מאוד, הגענו למצבים, לא הבקענו שער, קיבלנו שער מחצי מצב שזה אכזרי, אבל זה הליגה הזאת, אין מה לעשות, קיבלנו שער לא מחויב במציאות, אחרי זה עלינו כולם, יכולנו גם לקבל את ה-2 ואת ה-3, אבל לא יכולים לציין את המשחק הזה בחצי הראשון, זה לא קרה, מה לעשות, צריך להמשיך לעבוד עוד יותר קשה ולא לצפות את השערים האלה. למה לדעתך זה לא קרה? יכול להיות באמת שהלחץ עושה את שלו? איך? אני שואל, למה לדעתך זה לא קרה בחצי הראשון? למה פספסתם המון? יכול להיות שהלחץ עושה את שלו? כי זה חלק מהמשחק זה החמצות, כמו שאנחנו רוצים את הטעויות בהגנה, יש את חלק מהמשחק זה גם נושא של ההתקפה, יש לפעמים את החצי שנייה הזאת שאנחנו מאבדים מומנט או ריקוד, ואנחנו לא מפקיעים, אז לפעמים גם צודקים, אין מה לעשות, זה הכדורגל, זה מה שיפה בו, שאין מה לעשות, כמו שיכולנו לתת את ה-1-0, ויכולנו גם לסיים 3 ו-4 הייתו לטובתנו, 3-4 מצבים שלנו יכולנו להפקיע, אבל לצערי לא הבקענו, אבל במחצית חצי שני לא שיחקנו כמו בחצי הראשון, אני חושב, העקצנו, נענשנו בקרן אכזרית, חבל לאבד נקודות, זה נקודות ראשונות, העונה שאנחנו מאבדים בבית, אם אני לא טועה, זה הפסד ראשון בבית, אבל הוא לא היה צריך לקרות לנו. אוקיי, אז בשורה התחתונה, מה לדעתך עשה את ההבדל בין תיקו לפחות לבין הפסד? תיקו, חוסר ריכוז של שנייה, ששחקן בא ונוגח ב-4-5 מטר מול השוער, חוסר ריכוז הזה, שילמנו עליו ב3 נקודות יקרות. הבנתי, ובאופן אישי, איך אתה הרגשת במהלך המשחק? אני באופן אישי הרגשתי די טוב, הרגשתי חצי ראשון, אני חושב משחק טוב שלנו, חצי שני אחרי הגול קצת פחות טוב, היינו יותר חצופים, עלינו יותר למעלה, אמרנו יותר מדי על הקופה, אבל בסדר, זה של המשחק, אין מה לעשות, זה מטיבו. אתם כרגע באמת בתקופה לא טובה, מה יהיה... לא שומע? אתם כרגע בתקופה לא טובה, איך אתה מסביר את ה... בתקופה לא טובה מבחינת התוצאות, יש לנו פרקים של המשחק שאנחנו כן משחקים טוב, מבחינת התוצאות ומבחן התוצאה ב5 המשחקים האחרונים, לא עמדנו ביעד שהצבנו לעצמנו, הצבירת הנקודות, אבל צריך לזכור שאני אומר מתחילת העונה, המועדון הזה העפיל מליגה א' לליגה לאומית, צריך לדעת איך לתקוע יתד בליגה הלאומית, ליגה מאוד מאוד קשה, ליגה מאוד מאוד שוויונית, כמו שהיינו במומנט שלילי, של 4 שבועות או 5 שבועות, זה יכול להתהפך לטובתנו, וזה יכול להימשך לכדור שלג שלילי. צריך לדעת לעצור את הכדור שלג הזה. איך עוצרים את כדור השלג הזה? איך עוצרים? עוצרים בכוח, צריך לדעת איך לקחת נקודות, כל שבוע אנחנו מדברים על זה, אבל אני מקווה בפרט עכשיו שנדע לעצור את זה כבר מהמשחק הקרוב. לעצור את זה רק בתוצאת תיקו, ניצחון יחזיר לכולנו את הביטחון. אז לפי דעתך מה שכרגע לא עובד זה רק אתה אומר חוסר מזל, מבחן התוצאה אנחנו נכשלים? כן, תשמע, חוסר מזל היה לנו גדול בחודש האחרון, אני לא רוצה להגיד שאנחנו מציגים את זה יכול כמו תחילת העונה, אבל אנחנו משחקים כדורגל, יש לנו הקרבה, יש לנו מחויבות, תוצאות לרעתנו, אבל אנחנו נדע גם לשפר את הדבר הזה, כי אותם שחקנים ששיתחו אותם לפני חודש וחצי לא יכול להיות שהם כבר שכחו לשחק כדורגל, אני לא מאמין בזה. אני מאמין תמיד שאת הסיכויים מפסיקים בסוף מאי, וזהו. ואתה כשחקן ותיק, איך אתה יכול להסביר את ההתנהלות של הצוות המקצועי, איך הם מנסים לעודד אתכם, איך הם מתנהלים? זה בסך הכל הצוות המקצועי די חדש בליגה הלאומית, מנקודת המבט שלך. ההתנהלות מהמחזור הראשון עד היום אותה התנהלות, אותו דבר, אנחנו לומדים על אותו דבר, גם באימונים וגם במשחקים, גם מבחינת שיטה, יש משחקים שהם יותר טובים, יש משחקים פחות טובים, זה הדינמיקה וזה היום שיש בכדורגל. ועכשיו באופן אישי, איך אתה מרגיש כשאתה שומע את הקריאות מהיציע נגדך ונגד המשחק שלך, במהלך המשחק עצמו? איך זה מרגיש לך? אני זה לא עושה כלום, זה בסדר גמור, אני מכבד את הקהל, אני מבין את הכאב של הקהל, אני חושב שאנחנו מוצאים פחות מהם, אז הוא טועה, אבל אני מכבד את הקהל, וזה בסדר גמור, אנחנו נמשיך קדימה, ואנחנו נחפש את התוצאות הטובות שהקהל יבוא ולעודד אותה. אני באופן אישי מקבל מהקהל לבוא ולעודד את הקבוצה, לא רק בהצלחות, אלא דווקא בקבוצות האלה שהן פחות טובות מהקבוצה, לעודד את הקבוצה. תראה, דיברת על הקהל, בצעים באמת הם חיכו בחוץ, הם קראו קריאות נגד השחקנים, ממש רחוב איך עד לאוטו,
קריאות ממש קשות. איך מרגיש שחקן שככה האוהדים הולכים אחריו עד לרכב? מה זה עשה לך? אני מכבד אותם מאוד, זה בסדר גמור, מכבד אותם ומעריך אותם על הכאב שהם כואבים. אני לא פחות מהם לוקח את התקופה הזו קשה. אני לא רוצה להתחשוקרת יותר מהם, אני לוקח את הדבר הזה מאוד מאוד קשה, כי הקהל צריך להיות